אמר אמר, בינתיים הם במינוס 2 ובן שרף רוצה לעשות מזה מינוס 5. מצליח! כן! סדר יפה את הכתפיים. על שחקנים הרבה יותר מהירים ממנו, הרבה יותר חזקים, אבל הנה לקח עוד ריבאונד, התקפה ריבאונד, התקפה צ'י כבר של קריית אתא. ורוצה עוד שלשה! יש לו! שש נקודות, שתי שלשות בק טו בק. 18 מהנוער של עמק חפר, בעונה שעברה באליצור נתניה, היה חותם על השלב הזה. אבל שרף חטף שם בומבה, בכל מקרה יתרון מספרי עכשיו לכחולים. מושיוס עם הספסוף, נותן את זה לשרף. בן שרף 8 נקודות. כולם ברבע הזה. קודם בן שרף הצליח לעשות את החילוף, ובהתקפה מהר מאוד הספיק להגיע לסיים מתפרצת. ארצי דבוק אליו, עכשיו סמית איתו, זה הולך לסטיבנס. איך הוא עושה נקודות? יש עוד חידה, אתה לא פתרת את החידה ההיא. לא זוכר אותה. איזה מאמן יורוליג אימן אותו? טיים, בן שרף מגיע לממוצע שלו העונתי. לא מצליח לגלגל את הכדור הזה בחישוק כדי בית פרף, עכשיו רץ קדימה, יש לו פורט מתחת לשם, יש לו פטמון לידו, הוא עושה לבד, לבד. הוא מבין שיש פה הרבה זמן, וההפרש יורד לו. את הרפואי של הפועל חולון, אומרים לנו שזה לא נראה כל כך חמור, אבל לא יודעים להגיד עדיין אם הוא יחזור. על זה בדיוק דיבר עמית שרף אגב, על איך לשבור נכון את הלחץ. ברח לו הכדור מהיד. כן, אבל פלטין שם מלחיץ אותך, ושלושה גרדים, רגליים טובות. אחד מהם זה בייטמון, והספרות עכשיו הן הפוכות, וההפרש הוא חד ספרתי, ולא נגמר פה שום דבר, יש עוד שש דקות לסחילבים. אכן, לקח עמית שרף כדי לארגן את זה, הוא נערך בגלל לחץ, העריך שיבוא איזשהו דאבל טים, וביקש באחד הגרדים, מסגב או שחר אמיר, לשבור את הלחץ מהר ולתקוף מהר את הסל. איזה בלגן, פלטין בצד השני, סטיבנס רוצה בצבע, שרף רוצה שלשה, שם אותה, חותך את ההפרש בחצי, מבקש ומקבל את הכדור, הולכים לסטיבנס על שחר אמיר, הנה פלטין, פורט רוצה שלשה, שוויון! שוויון 79!